בעזרת השם נתחיל היום את המעשה משיבת הקפצנים שמקובל מקובל בברסלב שזה התורה הגבוהה ביותר שיש לנו מרבנו שבתוך הסיפור הזה בתוך הסיפור המעשה הזה רבנו בדרכו המיוחדת מלביש את כל הליקוטי מוהר"ן ואת כל הסודות של התורה והסודות של הבריאה וגם מה שעובר על כל אחד ואחד מאיתנו באופן פרטי, הכל נמצא בתוך הסיפור הזה. ורבנו בעצמו אומר שמחמת שהסיפור הזה, יש בו כל כך הרבה סודות וחוכמות נעלמות, אז רבנו אומר שהוא בעצמו כבר לא יכול להשלים את הסיפור הזה. לכן הסיפור הזה, רבנו לא גמר אותו. הוא לא גמר את הסיפור הזה. ורבנו אמר שמשיח צדקנו כבר יספר לנו את סוף הסיפור. אנחנו מחכים למשיח שיספר לנו איך נגמר הסיפור. אז אנחנו, השם יזכה אותנו, אנחנו נתחיל את הסיפור, וצריך לזכור שמשיח יסיים את הסיפור הזה. הסיפור זה נקרא מעשה משיבת הקפצנים, ולפני שרבנו התחיל את הסיפור, הוא אמר, כך זה מודפס בספרים, אספר לכם איך היו שמחים. בחיי מוהר"ן, הקטע הזה, שרבנו אמר את הדיבור הזה, לפני תחילת הסיפור, אז יש קצת תוספת. אז רבנו אמר, אני אספר לכם איך היו שמחים מתוך מראה שחורה. אז זה כל העניין, כל העניין של הצדיק זה ללמד אותנו איך זוכים להפוך מראה שחורה, עצבות, כל מה שעובר עלינו, איך זוכים להפוך את זה לשמחה. הסיפור הזה, איך הופכים מראה שחורה לשמחה, זה סיפור של משיח כבר. זה התיקון של העולם. מדוע זה התיקון של העולם? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות שיש הרבה כוחות ליצר הרע. הנחש הקדמוני בגן עדן, שעליו כתוב, והנחש היה הוא מכל החיות השדה, יש לו הרבה כוחות. מה הכוח הכי חזק, הכי מסוכן של הנחש? אז אומר רבי נתן, לא התאוות, לא העבירות, לא המידות רעות. אומר רבי נתן, המצח, השורש של הנחש, זה העצבות. העצבות, זה השורש של הנחש. לכן רבנו אמר על זה, בחיי מוהר"ן, רבנו אמר שבאמת יותר מאשר היצר הרע רוצה את העבירות, הוא רוצה את העצבות שבאה אחרי העבירות. אז זה צריך לדעת שכל העניין של היצר הרע בעולם, זה, יש לו תכלית אחת. הרבה דרכים, אבל תכלית אחת. מה התכלית? להפוך את האדם היהודי לאדם עצוב. זה התכלית של היצר הרע. אז רבנו אמר שהסיפור הזה, שהוא התחיל אותו, ויסיים אותו משיח צדקנו, זה הסיפור איך הופכים מראה שחורה לשמחה. איך עולים מהעצבות לשמחה, שזה זה הנשמה של צדיק האמת שעומדת כנגד הנחש. שכל עניין היצר הרע, הסמך מהם הנחש, כל עניינו זה אחד. הוא לא רוצה עבירות. עבירות, זה, מעבירות יש לו קצת חיות, הוא מקבל קצת חיות מעבירות. אבל היצר הרע, בגלל החוכמה שלו, הוא יודע, יהודי עושה תשובה, אז לא רק שהוא מתקן, אלא מה שהוא קיבל עוד מהעבירות שלו, גם הוא לוקח לו את זה. לוקח לו את זה עם ריבית אפילו. אפילו לוקח לו את זה עם ריבית. והגמרא אומרת, לכן הגמרא כתוב בגמרא במסכת ברכות, כל העובר עבירה, הוא מתבייש בה, מוכלים לו על כל עוונותיו. היצר הרע יודע מה זה תשובה, הוא יודע מה זה יהודי מתחרט, עושה תשובה, אז הוא לוקח לו את הכל. לכן היצר הרע, התכלית שלו, הוא לא מסתפק בעבירות. עבירות זה רק הכלי, זה הדרך. לאן הוא רוצה להגיע? הוא רוצה להגיע שיהודי יהיה אדם עצוב. יהודי אדם עצוב, זה נקרא, מה זה עצבות? עצבות זה שאדם אומר, הרי אני מקשר את עצמי עם כל מיני היצרה שבעולם, ובפרט עם השורש שלהם, עם הסמך מהם בעצמו. אז רבנו, כל העניין של הצדיקים האמיתיים, זה היה איך הופכים מראה שחורה לשמחה, זה לבטל את היצרה בשורש שלו. כי ברגע שאנחנו נדע את הסוד הזה, אז כל הכוחות של היצר הרע מתבטלים. זה נקרא טיפול שורש, לבטל את היצר הרע בשורש. לכן רבנו התחיל את הסיפור של המעשה משיבת הקפצנים, אספר לכם איך היו שמחים, וכמו שאמרנו בחיי מוהר"ן כתוב, איך הופכים מראה שחורה לשמחה, שזה השלמות בעצם. שלמות זה, וכמו שנראה בהמשך הסיפור. אז הסיפור הוא, יש בו הרבה מאוד פרטים ויסודות, אבל כולם, כל הסיפור, כל המעשיות והסיפורים שבתוך הסיפור הזה, כולם, רבנו, נותן לנו כלים, הבנות ותורות
ולימודים ועצות גדולות מאוד, איך אנחנו זוכים לצאת מהגלות שלנו, הגלות האחרונה שזה העצבות. אז רבנו אומר מעשה, פעם אחת היה מלך, והיה לו בן יחיד, ורצה המלך למסור את המלוכה לבנו בחייו, ועשה משתה גדול. בוודאי שכל פעם שהמלך עושה משתה הוא שמחה גדולה מאוד, בפרט אתה שמסר המלוכה לבנו בחייו, בוודאי היה שמחה גדולה מאוד. והיו שם כל השרי המלוכה וכל הדוכסים והשרים, והיו שמחים מאוד על המשתה, וגם המדינה היו נהנים מזה שמוסר המלוכה לבנו בחייו. ובהמשך, אומר רבנו, ובתוך המשתה הזה, כשנעשו שמחים מאוד, עמד המלך ואמר לבנו, היות שאני חוזה בכוכבים, ואני רואה שאתה עתיד לרד מן המלוכה, וכן תראה שלא יהיה לך עצבות כשתרד מן המלוכה, רק תהיה בשמחה. וכשתהיה בשמחה, גם אני אהיה בשמחה. גם כשיהיה לך עצבות, שאתה יורד, אף על פי כן אני אהיה בשמחה. למה? שאתה לא מלך. כי אינך ראוי למלוכה. אם אתה בירידה ואתה בעצבות, אתה לא ראוי למלוכה. ולמה אתה לא ראוי למלוכה? מאחר שאינך יכול להחזיק את עצמך בשמחה כשאתה יורד מן המלוכה, על כן אין אתה ראוי למלוכה. אבל כשתהיה בשמחה, אזי יהיה בשמחה יתרה מאוד. זה ההתחלה, זה ההתחלה של הסיפור. עכשיו קצת נתבונן במה שרבנו אומר לנו פה, כי כמו שאנחנו יודעים וקצת דיברנו על זה בעבר, זה כל מילה וכל משפט בסיפורי מעשיות, רבנו בעצמו אמר את זה לרבי נתן, שצריך לדעת שיש בזה, רבנו אמר בלשון הזאת שבכל מילה עולמות שלמים כלואים בזה. ופירוש הדבר שאנחנו יכולים וצריכים ללמוד ולראות את ה... עד כמה שאנחנו יכולים, זה ביחס למה שרבנו הסתיר פה זה מעט שבמעט, אבל בשבילנו זה הרבה ללמוד מה שאנחנו יכולים. אז הדבר הראשון זה, המלך החליט ורצה למסור את המלוכה לבנו בחייו. מה רבנו מתכוון? מה הרמז שרבנו אומר בזה? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, וזה למעשה כל המפרשים של הסיפור מסבירים, שזה רבנו מרמז פה את התיקון הגדול, שהקדוש ברוך הוא מסר את המלוכה לעם ישראל. כביכול, הבן של המלך זה הקדוש ברוך הוא, הבן של המלך זה כל יהודי, כלליות עם ישראל, וכל יהודי זה נקרא בן המלך, לכן בני ישראל נקראים בני מלכים, כל יהודי נקרא בן מלך, והקדוש ברוך הוא מסר לנו את המלוכה. כביכול הוא ויתר על המלוכה, ועכשיו אנחנו מולכים בעולם. אבל זה צריך להבין כמובן מה הכוונה. אז אומר, מסביר רבי נתן, שהמשתה הזה, מסירת המלוכה, זה היה בשעת מתן תורה. בשעה שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא אמר לנו, כביכול, מעתה אני לא קובע את הנהגת העולם. אם יהיה שפע, יהיה חסדים, יהיה גילוי פנים, יהיה אורות גדולים, זה לא אני קובע. אני, עכשיו אני, כביכול, צריך להניג את כל הנהגת העולם על פי כן, על פי מה שעם ישראל עושה. כנתינה, מסירת התורה, מתן תורה, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, זה נתן לנו את הכוח להניג את העולם. אבל באיזה בחינה ובאיזה אופן? כפי ההתקשרות וההתחברות שלנו עם התורה, דהיינו לימוד התורה, לימוד, קיום המצוות, והעצות שהצדיקים מגלים לנו. התורה זה מלשון הוראה, להורות לנו דרך. על איזה דרך התורה באה להורות לנו? איך אנחנו פה מעולם כזה... עם קשיים וניסיונות והסתרות פנים כל כך גדולות, איך אנחנו זוכים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך המציאות הזאת? זה כל עניין התורה. העניין הכללי של התורה הזה, להורות לנו דרך, להורות דרך לאדם שעובר אינסוף משברים וניסיונות והסתרות פנים, איך מתחברים עם הקדוש ברוך הוא. אומר רבי נתן, שעניין מסירת המלוכה לעם ישראל במתן תורה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הכלים בתוך התורה, והתורה היא כל הזמן מתגלית על ידי הצדיקים, על ידי תלמידי החכמים הגדולים שבכל דור ודור, בפרט צדיקי האמת, התורה כל הזמן מתגלית לנו. זה לא שזה היה פעם אחת נתינת תורה. כל יום הקדוש ברוך הוא נותן לנו את התורה. כל יום הוא מגלה לנו, עוד רובדים, עוד בחינות בתוך התורה. וברגע שאנחנו משתמשים ופועלים עם התורה, שהתורה, מה שחכמים גילו לנו מהעבר ובהווה והצדיקים האמיתיים, ואנחנו משתמשים בזה להתקרב לקדוש ברוך הוא, ומחפשים דרכים איך אנחנו מצליחים לפקוע את המסכים של העולם הזה כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא,
אז שאנחנו עושים, זה מה שמוטל עלינו. ברגע שאנחנו עושים את זה, הקדוש ברוך הוא חייב לגאול את העולם ברחמים. כלומר, הקדוש ברוך הוא חייב להשפיע רחמים על העולם. הוא לא קובע. כביכול, הקדוש ברוך הוא לא קובע. אם אנחנו מתנהגים בסדר, אז כל העולם מונהג ברחמים ובחסדים גדולים. אבל אם חלילה אנחנו הולכים נגד התורה, אנחנו קובעים שיהיה הנהגה של דינים קשים. וזה נקרא מסירת המלוכה לבנו בחייו. שממתן תורה אנחנו קובעים את הנהגת העולם. והזכרנו קצת בעבר שאחד הצדדים, אחד האופנים שיכולים, שאפשר לראות את גודל העניין, עד כמה שזה כל כך פועל ומשמעותי, שהגמרא מספרת בכמה מקומות, שכמו שיש ישיבות, כוללים, בתי כנסת שלומדים תורה פה למטה, אז חז"ל אומרים, כנגד זה יש גם למעלה. יש כולל למטה, יש כולל למעלה. לומדים למעלה. הנשמות לומדות תורה. זה אחרי הפטירה, מה עושים מלמעלה? אז נהנים מאור עליון, תפילות, שיעורים. יש שיעור קבוע של רבי נחמן מברסלב, בהיכל שלו. יש סדר שלם למעלה. אז לומדים תלמידי חכמים למעלה, תורה. אז הגמרא מספרת בכמה מקומות, הגמרא אומרת שיש מחלוקת בכמה נושאים, שהייתה מחלוקת בין החכמים במטיבתא דרקיעא, בישיבה של מעלה, בין הקדוש ברוך הוא. הגמרא אומרת שהחכמים לא הסכימו עם דעתו של הקדוש ברוך הוא, ולא התפשרו. כמה שהקדוש ברוך הוא נימק את טעונותיו, אז החכמים לא הסכימו. אז אומר זה רבי צדוק, שאומר זה הרי זה דבר פלא. הבורא, הנותן התורה, משפיע את כל ההשפעות, זה מה זה נקרא, במקום גדולתו, שם אתה מוצא את המתנותו. נתן לנו תורה ואומר לנו, תריבו איתי, תתווכחו איתי. אם יש לכם סברה נגדי, אני מוכן עכשיו זה, אני מוכן כאחד ממכם לשמוע את הטענות שלכם. אז יש מקום בגמרא במסכת בבציע, דף פ"ו, אומרת הגמרא שהייתה מחלוקת בספק טומאה בנגעים, הקב"ה אמר על זה טהור, חכמים אמרו זה טמא, ולא התפשרו בשום פנים באופן זה עם זה. הקדוש ברוך הוא לא התפשר עם חכמים, חכמים לא התפשרו עם הקדוש ברוך הוא. אמרו מה נעשה? אז כבר פעם סיפרנו את זה. אז אמרו אין ברירה, חייבים להביא איזה חכם גדול שיפסוק הלכה. זה לא, אי אפשר להשאיר בלי הלכה פסוקה את הדבר הזה. אז הגמרא אומרת שבעולם הזה היה חכם גדול מאוד, שהיה היחיד בדיני נגעים וטומאה, הוא היה היחידי, רבא בר נחמני. זאת אומרת הגמרא שהחליטו במטיבתא דרקיעא, אין ברירה, חייבים לקרוא לרבא בר נחמני שיבוא למעלה. אז שלחו את מי שממונה להביא את הנשמות למעלה, שלחו אותו להביא את רבא בר נחמני. אז הגמרא מספרת שזה לא היה פשוט להביא את רבא בר נחמני למעלה. למה? כי רבא כל הזמן היה לומד תורה. מלאך המוות לא יכול להתקרב לבן אדם שלומד תורה. התורה מרחיקה אותו. אז הוא עשה שם, יש לו ניסיון עם זה, למלאך המוות, היה לו כבר ניסיון עם דוד המלך. אז הוא עשה איזה בלבל את רבא ולקח אותו והביא אותו למטיבתא דרקיעא. אז הגמרא אומרת שברגע שיצא נשמתו של רבא, יצא בת קול ואמרה, אשריך רבא שאתה טהור, נשמתך טהור ופסקת טהור. רבא בר נחמני פסק בהלכה הזאת, בכל הספק שהיה, כמו מי הוא פסק הלכה? פסק הלכה כמו הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר על הספק הזה טהור, חכמים אמרו טמא, והם קבעו ביניהם, במטיבתא דרקיעא קבעו שרבא יפסוק את ההלכה. אז הביאו את רבא בר נחמני והוא פסק טהור, כמו הקדוש ברוך הוא. אז ברוך השם, התיישבה המחלוקת בגמרא. במטיבתא דרקיעא הגיעו לידי פשרה, זאת אומרת, הסכימו על ההלכה. הקפלא הגדול הוא שהרמב״ם בא ופוסק הלכה, והכי גדול בהלכות טומאה וטהרה זה הרמב״ם. אז הרמב״ם פוסק בהלכות נגעים, אומר הרמב״ם, אותה מחלוקת ששמעתם שהיה במטיבתא דרקיעא, אומר הרמב״ם, אני פוסק טמא. ככה הרמב״ם פוסק נגד הקדוש ברוך הוא, נגד רבא, וזה שם שואלים כל המפרשים על הרמב״ם, למה אתה פסקת ככה הלכה? אתה לא רוצה לפסוק הלכה כמו הקדוש ברוך הוא? מה יש לך נגד דעתו של הקדוש ברוך הוא? אז אומר, המסבירים, המפרשים של הרמב״ם, הם אומרים, הרמב״ם הלך בתמימות ופשיטות, פה הרמב״ם היה בבחינת התם. אומר, יש פה ספק, ספק בדין של תורה. אומר, כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, אמר, ספק מהתורה לחומרה. אומר, אני מקיים את התורה, ספק מהתורה לחומרה. פסקתי טמא כנגד הקדוש ברוך הוא. אז כל זה הסיפור, זה במקום גדולתו, שם אתה מוצא את המתנותו. שכביכול, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, אומר,
אומר לנו, תניגו את העולם. עכשיו אתם המנהיגים של העולם. אפילו תתבקחו איתי. תתבקחו איתי ואני אהיה כאחד ממכם. אני שומע, אני אגיד את דעתי, תגידו אתם את דעתכם. וכן הלאה. אז זה מה שהבן אומר, שהמלך מסר את המלוכה לבנו בחייו, שזה עניין של מתן תורה. ובאמת, כתוב בספרים הקדושים, שכל סדר בריאת העולם השתנה בשעת מתן תורה. בבריאת העולם, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז אנחנו יודעים שהוא ברא את העולם, באיזה אות הוא ברא את העולם, הכוונה באיזה אות הוא התחיל את בריאת העולם. השאלה הידועה, הפסוק הראשון בתורה, כתוב, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, באות ב'. אז השאלה שכולם שואלים, כל המפרשים שואלים, לא מובן. ידוע שהאות א' זה השורש של כל הבריאה, זה האות הכי חשובה, זה השורש של כל האותיות, כל החוכמות. למה הקדוש ברוך הוא לא ברא את האות, את העולם, באות א'? היה ראוי בבריאת העולם שהאות הראשונה תהיה האות א'. אז אומרים שכל בריאת העולם זה היה במדרגה, זה נקרא מדרגה שנייה, מדרגה של האות ב', במדרגה תחתונה. מדוע? כי עד שעם ישראל לא קיבל את התורה, לא היה יכול להתגלות המדרגה של האות א'. מתי התגלתה המדרגה בעולם, בבריאה, המדרגה של האות א', בשעה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה. לכן, איך מתחיל מתן תורה? אנוכי השם אלוקיך, באות א'. אז זה לרמז לנו שכל העניין של המדרגה העליונה התגלתה רק במתן תורה. וזה השמחה, זה מה שרבנו אומר, השמחה הכי גדולה הייתה בעולם ובבריאה, עד ביאת משיח צדקנו, זה העניין של נתינת התורה לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא מסר לנו למעשה את ההנהגה ותיקון כל העולמות וכל הבריאה כולה. עכשיו, כשנעשו שמחים מאוד, עמד המלך ואמר לבנו, היות שאני חוזה בכוכבים, אני רואה שאתה עתיד לרד מן המלוכה. ובכן, אני כבר אומר לך, שתרד מן המלוכה, זה מציאות. אתה תרד מן המלוכה, זה מציאות. עכשיו, אני אומר לך הלכה, הורה, איך תתנהג בשעה שתרד מן המלוכה? תראה להיות בשמחה. העיקר זה אל תהיה בעצבות. ואז הוא אומר לו, כשאתה תהיה בשמחה בשעה שאתה יורד מן המלוכה, אני ודאי יהיה בשמחה. אבל אני אומר לך, גם כשאתה תהיה בעצבות, בגלל שירדת מן המלוכה, אף על פי כן אני אהיה בשמחה. למה? מדוע המלך אומר לבן שלו, שאם הוא ירד מן המלוכה והוא יהיה בעצבות, בכל אופן הוא בעצמו יהיה בשמחה המלך? אז הרבנו מסביר שהמלך אומר את זה לבן שלו. אני אהיה בשמחה, מכיוון שבאמת ראוי לך לרדת מן המלוכה, ראוי שאתה תרד מן המלוכה. למה ראוי לו שהוא ירד מן המלוכה? כי אם אתה, בשעה שאתה יורד מן המלוכה, אם אתה בעצבות, אז ראוי שאתה תרד מן המלוכה. בשביל זה אתה יורד מן המלוכה, לכן אני בשמחה. רבנו בדרכו המיוחדת והמופלאה, בכמה שורות האלה, רבנו מגלה לנו את אחד מהיסודות הכי גדולים של כל המציאות והעבודה של האדם בעולם הזה. זה איך זוכים לרדת מן המלוכה ולברר את המידה הזאת שנקראת עצבות. עכשיו קצת נתבונן בזה קצת יותר לעומק הדברים. מה רבנו מתכוון? דבר ראשון, רבנו אומר לבן שלו, הוא כבר אומר לו, הוא מדריך אותו. הוא אומר, אתה הולך לקבל את המלוכה? אני הולך להדריך, אני נותן לך הדרכה. הדרכת מלכים, כמו שיש הדרכת חתנים, הדרכת מלכים. בוא, אני מדריך אותך. תדע לך, שיהיו זמנים ומצבים שאתה תהיה מלך, ואתה תהיה במדרגת המלך. אבל אני כבר אומר לך, יש זמנים ומצבים שאתה תרד מן המלוכה. תהיה במדרגה אחרת לגמרי. אתה תרד מן המלוכה. ואני נותן לך את ההוראה, את ההלכה, מה לעשות שתרד מן המלוכה. הדבר הראשון שצריך להבין, מה הכוונה שיש זמנים שהבן יהיה מלך, ויש זמנים שהוא ירד מן המלוכה. אומר, הבן מלמד אותנו פה יסוד מאוד גדול. עניין המלוכה. מה שהרבן אומר פה, עניין המלוכה הזה, מצבים בחיים של האדם. יש מצבים וזמנים שאנחנו מרגישים שמאיר בנו אור גדול, אור פנימי. האור של הנפש, הנשמה שלנו, מראה באור גדול. בזמנים האלה, בשעה שאדם, כל מה שאדם יעשה בזמנים האלה הוא יצליח. אם זה ברוחניות, אם זה בגשמיות, זה זמנים של סייעתא דשמיא, האדם מרגיש אור פנימי. אדם לומד, הוא פותח ספר, אז רק הוא קורא כמה שורות, הוא כבר רואה כל כך הרבה פירושים ועמקות וחוכמות, וכל מי שיהיה איתו עכשיו יוכל להסביר לו וללמד אותו הרבה מאוד דברים. זה נקרא, בלשון החסידות, החסידות זה נקרא גדלות המוחין.
שאדם, יש ימים, זמנים, מצבים, שאדם יש לו גדלות המוחים. אומר רבנו, זה נקרא בזמנים האלה שאדם נקרא במדרגת המלך. זה המלוכה. המלוכה זה האור של התורה שמאיר באדם. התורה זה אור. כל אות בתורה זה אור גדול מאוד. כתוב, רבנו אריה הקדוש אומר, שבהתחלה יוצאים 611 אורות מן התורה, כמניין תורה, ומתחלקים, יורדים להאיר בעולמות ובנשמות. כשזה מאיר לנו, אנחנו מרגישים את זה. בזמנים האלה, מה שנעשה, אנחנו נרגיש שיש לנו סייעתא דשמיא, ואנחנו יכולים לעשות, יתנו לנו איזה בעיה, מיד נתמודד איתה, נוכל לפתור את הבעיות. זה מצב אחד. מצב שני זה נקרא לרדת מן המלוכה. מה זה הירידה מן המלוכה? הירידה מן המלוכה זה הימים, הזמנים, המצבים, שאדם יורד לקטנות הדעת, קטנות מוחין. כל האור הזה שהיה לו, פתאום נלקח ממנו. לפעמים, שלפני שיודעים את היסוד הזה, לפעמים האדם הוא בהפתעה. למה? עכשיו איזה שבוע, שבועיים, הוא הרגיש אור גדול. מתי שאנחנו נמצאים באור, אנחנו שוכחים בכלל שיש מצבים אחרים. יש כזה דבר, כמה ימים של אור גדול, האדם בכלל שוכח שיש ירידות. הוא אומר, זה סיפור היסטורי כזה, שפעם היה בהיסטוריה של עם ישראל היה מצב של ירידות. הבן אומר, בליקוטי מוהר"ן, שטבע נפש האדם לשכוח את זמני החושך בשעה שהוא באור גדול. אז אז עכשיו אדם, האדם ירד מן המלוכה. מה זה ירד מלוכה? ירד לקטנות. לפעמים, הקדוש ברוך הוא עושה את זה באופק הזה, שנלמד את זה, אז עכשיו היה איזה שבועיים, שלושה, שאדם היה בגדלות מוחין, היה כאן בבוקר, היה מרגיש, זה כל הנשמות של הצדיקים, עכשיו מקשיבים לתפילה שלו, כי הוא הולך לתקן את כל העולמות, הוא מרגיש כזה חיות, כזה התעוררות, הוא קם, מתפלל בנץ, כל מילה זה שירים, ניגונים, שירות ותשבוכות לקדוש ברוך הוא. אחר כך הולך ללמוד, כל מה שהוא לומד, נפתח לו הלב, נפתח לו המוח, זהו, הוא כבר במצב הזה, זה מדרגת המלך, מדרגת גן עדן. אבל כשמגיע הזמן של הירידה מן המלוכה, פתאום אדם קם בבוקר, הוא חושב עולם כמנהגו נוהג, פתאום הוא בא להתפלל, אז הוא מרגיש שקודם כל הוא לא יודע, הסידור הזה, אני לא יודע, אולי לקחתי בטעות סידור אחר, אני לא מכיר את הסידור הזה, זה... אני לא יודע, מצד הכריכה ראיתי שזה אותו סידור של אתמול, שלשום. פתאום אני מרגיש שאני פותח אותו. אני לא מצליח להגיד שום מילה פה. לפני כמה זמן מישהו בא אליי ואמר לי, אמר לי, תראה, אתה יודע, אתה למדת פעם הלכות? אמרתי לו קצת. אז אמר לי, תראה, אולי אתה מכיר, יש איזו הלכה שאני מתחבט בה. אמרתי לו, תשאל, תראה, אם כן, אני יודע, אני אגיד לך. אמר, תגיד, אתה מכיר אם יש איזה פוסק שמתיר, במקום להתפלל שחרית, לקחת חצץ ולגרוס אותו? אמרתי לו, זה שאלה שאני לא יודע אם דרו בה עוד הפוסקי בשאלה הזאת. אמרתי, תראה, עובר עלי כזה צער, שאני רק בא להתפלל, אני, כל בוקר אני חושב שאני מוכן לקחת חצץ, גרוס, שיהיה גרוס, אני מוכן לגרוס אותו חצי שעה במקום להתפלל. מרוב הקטנות שהוא נפל אליה בקטנות המוחין. אז זה מה שרבנו אומר, ירידה מן המלוכה. ירידה מן המלוכה הזה, שפתאום נלקח מהאדם האור, השפע, החיות, נלקח מהאדם, ואדם מרגיש כאלה מצבים של קטנות הדעת, בדרך כלל במצבים האלה, אז כל דבר קשה לנו, כל דבר מעצבן, כל דבר מכעיס, זה, הרבה פעמים רואים את זה, בפרט שקצת מתעסקים בעניינים של שלום בית, אז כל מי שמכיר את העניין של שלום בית, אז הוא רואה, לפעמים זה הדדי, אנחנו נדבר מצד הגבר, אבל הרבה פעמים זה הדדי. לפעמים הגבר בא הביתה, ואונס רחמנה פטרי, אבל האישה עכשיו משמיים שלחו אותה לעשות לו איזה תיקון. יש כזה דבר. כתוב בספרים הקדושים שיש כזה דבר. לא כל כך מוכר, אבל יש כזה דבר. אז היא אומרת לו איזה ביקורת, אולי קצת ביזיון. אבל אם עכשיו, אנחנו יכולים לראות את זה, אם הוא בא עם גדלות הדעת, הוא מלך, עכשיו הוא במדרגת המלך, אז איך שהיא אומרת את הביזיון, הוא נזכר תורה וב, לקוטי מוהר"ן, שם הביזיונו ידום וישתוק, מעל הראש שלה הוא רואה שבות קדושים, תאשב הוויה, ברוך הוא, ברוך שמו בעיר, והוא רואה איזה אורות, רק חבל שהיא בצער, אבל באמת, התקבל שכר על הצער הזה שהיא עוברת, כזה, עכשיו כל העולמות עולים עכשיו, אני שותק, אני מקבל את הביזיונות, זה מדרגה נפלאה מאוד, מדרגה מאוד גבוהה. עכשיו, כמו שאמרנו, כשאדם הוא מלך, הוא שוכח שיש ירידה מן המלוכה.
בשמיים ראו שבאמת אותו יהודי עושה כאלה תיקונים, מתקן את כל, את כל הנשמות, את כל העולמות, וכל פעם שהוא מקבל ביזיון. אחרי יומיים אמרו, ניתן לו עוד פעם, רק זה היה ביום ראשון. ביום שלישי זה היה היום של הירידה בלבלוחה. כשהוא בא הביתה, אז בדיוק אותו משפט, בדיוק אותו ביזיון, הכל, זה היה העתקה. העתקה מיום ראשון ליום שלישי, הייתה העתקה. איך שרק התחילה להגיד את הדיבור הזה, ממש, מזל שלא היה שם אקדחים ותת מקלע, הכל הלך להישלב שם. במחשבה כבר עוברים איזה 13, כנגד י' ג' מידות של רחבים, 13 שיטות חיסול. איך מחסלים את הדבר הזה? מה בין יום ראשון לביום שלישי? כשאדם יורד מן המלוכה, אז האדם כל דבר מזעזע אותו, כל דבר זה איזה קטנות כזאת, שבזמן הקטנות אין לנו את הכוחות הנפשיים, אין לנו את הכוחות הרוחניים להתמודד עם דברים. לכן רבנו אומר שהאחיזה של היצר הרע באדם זה בזמנים, בימים האלה של הירידה מן המלוכה. זה, אנחנו מרגישים את זה, שאדם יורד מן המלוכה, ניקח ממנו מוכין הדעת, כל דבר מפריע לו, היצר הרע מיד בא ומתחיל להציק, לעשות את כל העבודה שלו. ובאמת בעומק הדבר כתוב בספרי הקבלה, שבאמת יש בזה סוד מאוד גדול. כשאדם נמצא בגדלות, מאיר לו אור, אז אנחנו מרגישים את זה, בנפש מרגישים את זה. כתוב בספרי המקובלים, שאנחנו, העין שלנו לא רואה, אבל באמת אז מקיף את האדם אור. זה נקרא אור החשמל. זה אור רוחני שמקיף את האדם, והאור הזה, אומרים המקובלים, בשם הזוהר, בשם רבי נוערי, אומרים דבר נורא. היצר הרע מפחד מהאור הזה. לכן האדם הרבה פחות מוטרד מבעיות של היצר הרע בזמני הגדלות שלו. כי היצר הרע רואה את האור הזה, הוא לא יכול לסבול את האור הזה. אז הוא הולך, הוא עוזב את האדם הזה. אבל הוא לא מתייאש. הוא עוזב את האדם, הוא לא מתייאש, הוא מחכה. הוא יודע, הוא מכיר את הסיפור הזה. הוא יודע שיש זמנים שיורדים מן המלוכה. והירידה מן המלוכה, האגם, לא רק האדם בעצמו יורד לקטנות, גם האור הזה מסתלק. כפי הירידה לקטנות, האור הזה שמקיף את האדם מסתלק. והיצר הרע שיודע את זה, הוא מחכה לזמנים האלה, ואז הוא בא לאדם. לכן הוא חסיד ברסלב, ואין שום יוש בעולם כלל. הוא מקיים את הדיבור הזה של רבנו, היצר הרע. אז הדבר הראשון, המלך מלמד את הבן שלו. הוא מלמד אותו את היסוד הזה. יש זמנים של עלייה, יש זמנים של ירידה. אבל עכשיו אומר המלך לבן שלו דבר נוסף. כשהוא מתחיל להגיד לו את כל זה, הוא אומר, היות שאני חוזה בכוכבים, אני רואה שאתה עתיד לרד מן המלוכה. ופה יש שאלה. שאלה, מה הסיבה שרבנו צריך להכניס את העניין הזה, שהמלך חוזה בכוכבים שהוא ירד מן המלוכה? המלך יגיד לו, רבנו יכול לספר את הסיפור בצורה כזאת. המלך אומר לו, מהחוכמה שלי, מהניסיון שלי, אני יודע שאתה תרד מן המלוכה. היינו, מבחינתנו, מתקבל מאוד שרבנו יכתוב את זה כך. אם רבנו אומר את הדיבור הזה, שאני חוזה בכוכבים שאתה תרד מן המלוכה, אנחנו צריכים לדעת שיש סיבה לרבנו. אנחנו צריכים לנסות לראות מדוע רבנו כותב שהמלך אומר לבן שלו את זה בלשון הזאת. אני חוזה בכוכבים שאתה תרד מן המלוכה. אז העניין הזה, שמה שהמלך אומר, אני חוזה בכוכבים, אז רבנו בדרכו המיוחדת, הוא רומס פה על עניין, על איזה יסוד מאוד מאוד עמוק. מה זה העניין לחזות בכוכבים? מה זה בכלל עניין הכוכבים? אנחנו יודעים, יש לכוכבים, יש תנועה קבועה. כדור הארץ, השמש, מערכת השמש, שבעה כוכבי הלכת, אחר כך הגלקסיות. אז המדענים חוקרים, יש תנועה קבועה בתנועת הכוכבים. ובאמת, לא רק בתנועת הכוכבים יש תנועה קבועה, אלא בחוקי הטבע יש חוקיות קבועה. לכן אנחנו קוראים לזה גם חוקי הטבע. מה עושים המדענים? המדענים חוקרים מהם החוקים שהטבע, העולם, הגשמי שלנו מתנהג על פיהם. יש חוק משיכה. חוק משיכה זה חוק קבוע. מאז שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, העולם יש פה חוק משיכה. לכן אנחנו לא מתעופפים. הקדוש ברוך הוא לא רצה שנתעופף באוויר, שנהיה ציפורים. הוא רצה שנחיה על כדור הארץ. אז הוא עשה חוק משיכה. לפני שנים קראתי איזשהו מאמר שכמעט כל המדענים בעולם, הפיזיקאים, ניסו לשאול, שאלו את השאלה, מה הסיבה שיש חוק משיכה? מה הסיבה?
חקרו את חוק המשיכה. יש אלף אלפים משוואות וכל מיני המצאות וגילויים מחוק המשיכה. אבל שאלו את השאלה, למה יש חוק משיכה? אז על זה ישבו, על הסוגיה הזאת ישבו גדולי הפיזיקאים בעולם, זה כבר קרוב ל-100 שנה, וכל הזמן מנסים לנתח ונכתבו על זה ספרים ורעיונות וסברות ותיאוריות מדעיות, ואף אחד לא הגיע בעצם למסקנה למה יש חוק משיכה, מאיפה זה נובע חוק משיכה. הטעות שלהם זה שהם לא הלכו לשאול איזה רב, היו הולכים לשאול, היו תופסים, היו הולכים במקום לכתוב, להשקיע כל כך הרבה שעות, היו הולכים לאיזה ישיבה או לאיזה כולל ליד הבית שלהם, איפה שהם נמצאים. היו הולכים לשאול אותו, תגיד, אתה יודע למה יש חוק משיכה? אז היו הולכים לשאול. אז אפילו לא צריכים, אם אין לכם, למדענים, אין ישיבה ליד הבית שיכול לתלמוד תורה. היו הולכים לשאול, ושואלים איזה ילד, תגיד, למה כדור הארץ מושך אותנו, אנחנו לא מתעופפים באוויר? אתם יודעים מה הוא אומר להם? במשפט אחד, הוא היה מתרץ להם את כל הקושיה. כי הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה חוק משיכה. זה הסיבה שיש חוק משיכה. אבל החוקים של הטבע, אז אפשר לחקור את החוקים, אבל למה יש את החוקים האלה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה את החוקים האלה. ואי אפשר לדעת למה. מי שיש לו רוח הקודש, אז יעלה לעולמות עליונים לשאול את זה. אבל ככה הקדוש ברוך הוא רוצה את בריאת העולם. החוקים זה הרצון של הקדוש ברוך הוא. אומר החזון איש, יסוד נפלא מאוד על הדבר הזה. אומר החזון איש, מה זה טבע? שאנחנו באים לדבר על המושג טבע, מה זה טבע? אומר, טבע זה החוקים הקבועים והמתמידים של הקדוש ברוך הוא. הרצון הקבוע והמתמיד של הקדוש ברוך הוא, זה נקרא טבע. הקדוש ברוך הוא כל יום רוצה שהשמש תזרח. הקדוש ברוך הוא כל יום רוצה שיהיה חוק משיכה. ולכן השמש זורחת, לכן יש חוק משיכה. נס זה רצון מקומי, זמני. פתאום יש שינוי, הקדוש ברוך הוא עושה נס. זה רצון. זאת אומרת, גם הנס וגם הטבע זה הרצון של הקדוש ברוך הוא, זה ההנהגה שלו. הטבע זה הרצון הקבוע. הנס זה רצון חד פעמי, או איזה מאורע מסוים. זה עניין, זה מה שרבנו אומר. המלך אומר לבן שלו, אני חוזה בכוכבים. תנועת הכוכבים זה החוקים הקבועים של בריאת העולם. וכמו שיש, אומר רבנו, כמו שיש חוקים קבועים במדע, בגשמיות, כך יש גם חוקים קבועים ברוחניות. זה צריך לדעת, זה יסוד מאוד גדול, הדבר הזה. כמו שהמדע חוקר את החוקים הקבועים בגופים, בחומר, בגשמיות, כך גם יש בנשמות וברוחניות, גם יש חוקים קבועים. אומר, ופה זה מה שהמלך אומר לו, אומר לבן שלו, אני אומר לך עכשיו חוק קבוע, כמו שתנועת הכוכבים, זה עם התמידה וזה חוק קבוע, אני אומר לך חוק קבוע ברוחניות. מה החוק הקבוע ברוחניות? החוק הראשון, שהמלך מגלה את זה לבן שלו, אומר, אתה הולך להיות מלך. אבל חוק קבוע גם שאתה תרד מן המלוכה. הירידה מן המלוכה זה לא מקרה. זה לא שאתה עשית איזושהי טעות, אז עכשיו אתה נמצא בירידה מן המלוכה. לא, הירידה, מה שאתה יורד מן המלוכה, זה מהחוקים הקבועים שקבעתי בבריאה. אני קבעתי, אומר המלך, הקדוש ברוך הוא אומר, אני קבעתי חוקים בבריאה, מבריאת העולם, עד ביאת משיח צדקנו, כשם שיש לאדם היהודי עליות וגדלות מוחין, כך הקדוש ברוך הוא ברא גם את הירידות. הירידות לתוך קטנות, צמצום, שבירות, משברים, גלויות, פרטיות, כלליות, זה למעשה סדר הבריאה. זה לא עכשיו, שהרבה פעמים אנחנו חושבים, עכשיו אני בירידה, אני בקטנות, אולי בגלל שטעיתי, אולי יש לי עבירה, אולי מגלגול אחר, אולי זה נכון. אבל יש שורש שקודם לכל, השורש שקודם לכל, שהקדוש ברוך הוא קבע את זה. הוא קבע שיהיה בעולם הזה גלויות, שבירות, חורבן בית המקדש, חורבן פרטי, חורבן כללי, צמצומים, קטניות, הסתרות, עבירות, הקדוש ברוך הוא קבע את זה. איפה זה מובא, הדבר הזה? פה רבנו רומז את זה. יש ספר שנקרא ספר הדעה, של הלשם שבו והחלמה, ואומר שמה, אומר הלשם שבו והחלמה, לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אנחנו יודעים שבריאת העולם הייתה לפני כך וכך שנים, בכף אי באלול. אז אומר הלשם, שזה ידוע מכתבי רבנו ארי ושאר המקובלים, שלפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, לפני בריאת העולם, היה תהליך שנקרא הכנה לבריאת העולם. והתהליך הזה נקרא בלשון הזוהר הקדוש והמקובלים, שבירת הכלים. ככה זה נקרא, מיטת המלאכים, שבירת המלאכים, זה מושג, מושג בקבלה. אומר הלשם שבו והחלמה, זה הסבא של הרב אלישיב, הוא אומר,
מה זה הסוד הזה של שבירת הכלים? הוא היה דבר עמוק מאוד ונורא מאוד. הוא אומר, בשבירת הכלים, הקדוש ברוך הוא קבע את כל השבירות, כל הגלויות, כל מה שיעבור על כל נשמה ונשמה, מבריאת העולם ועד ביאת משיח צדקנו. עכשיו אדם עובר מה שעובר, אז זה היה עוד לפני בריאת העולם. אז אם כך, ופה מתעורר את השאלה, אז איפה הבחירה שלנו? יש בחירה. הבחירה שלנו, איך אנחנו מתנהגים בתוך הגלויות, בעליות, בירידות. יש עליות וירידות, זה מה שהמלך אומר. זה חוק קבוע, אתה צריך לעלות ואתה צריך לרדת. ויש לך בחירה איך להתנהג בכל המצבים האלה. וזה מה זה היסוד הראשון שהמלך מלמד את הבן שלו. הוא אומר לו, תדע לך, אתה תהיה מלך, אתה גם תרד מן המלוכה. יש עליות, יש ירידות. אז זה, עכשיו הוא לימד אותו חוק, הוא לימד אותו מציאות, מציאות ברוחניות, שיש עליות ויש ירידות. עכשיו הוא אומר לו הלכה, הוא נותן לו עצה, איך להתנהג בתוך המציאות הזאת. המלך אומר לבן שלו, גיליתי לך את המציאות, עכשיו אני מלמד אותך איך להתנהג. הוא אומר, באמת, אני הולך לספר לך עכשיו סיפור שלם, שהסיפור השלם הזה זה לתת הרבה עצות, הרבה כלים, כי הירידות זה לא דבר אחד, זה אין סוף דבר. זה, כל יהודי, כל יום צריך לעבור איזשהו צמצום אחר. לכן זה, יש בזה המון בחינות, המון גוונים, הרבה לבושים, איך הירידות האלה מתקיימות בתוך המציאות שלנו. אבל, אומר המלך, אני מתחיל קודם כל מהיסודות הכלילים, מהעצות. כי הצדיקים האמיתיים, כל עניינם זה היה לעזור לתקן את לתקן את החורבן, לתקן את הגלויות. איך הם מתקנים את זה? על ידי שהם מגלים לנו תורה, עצות, הדרכה, הבנות, איך להתנהג בכל זה, זה נקרא תיקון העולם. והראשון שהתחיל לעסוק בזה בהתגליה, אז היה רבי שמעון בר יוחאי, שכל עניין של הזוהר הקדוש, זה היה לגלות דרכים. אז האור הראשון שהתגלה, לגלות עצות ודרכים, איך לתקן את הגלויות ואת הירידות, זה שהתחיל להתגלות מרבי שמעון בר יוחאי. כך זה מובא בספרים הקדושים. לכן הוא גילה את הזוהר הקדוש, שהוא אמר, בספר הזה, בחיבור הזה, יצאו מהגלות. כי הבנה, שבאור הצדיקים, בתורת הצדיקים האמיתיים, יצאו מהגלות. אז הגמרא מספרת שרבי שמעון בר יוחאי זכה לגלות את כל הזוהר הקדוש, זה היה שהוא היה צריך לברוח כידוע מהרומאים, והלך להסתתר במערה. אז אומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא ברא לו בדרך ניסית, ברא לו עץ חרוב ומעיין. אין, בלשון של הגמרא זה אין דמיה, זה קרא אין המים, אין המים זה מעיין. המקום ששם נובעים המים. אז הוא ברא לו עץ חרוב ומעיין, שם רבי שמעון בר יוחאי היה 13 שנה עם רבי אלעזר. מה זה עץ חרוב? העץ חרוב זה רמז גדול מאוד. העץ ידוע שבקבלה עץ זה עולם. עולמות נקראים בשם עץ, עץ החיים, עץ הדעת, טוב ורע. אז כל זה נקרא אילנות, כל עולם זה נקרא עץ ואילן. אז כתוב במפרשים שהקדוש ברוך הוא ברא עץ חרוב לרמוז לנו על כל העניין עכשיו שרבי שמעון ירד למערה. כל מה שירד למערה זה היה לתקן את עולם החורבן. לכן זה עץ חרוב, מלשון חורבן. שכל הזוהר הקדוש, זה העבודה של הצדיקים. לגלות לנו עצות, הבנות, דרכים, איך לתקן את הבחינה הזאת. לכן כל הסיפור הזה זה המשך הזוהר הקדוש. שכל הצדיקים האמיתיים זה הכל, התחלת הגילוי זה הזוהר הקדוש. אחר כך זה כתבי רבנו ארי ועוד צדיקים. עד החסידות, שהחסידות זה האור להוריד את כל הזוהר הקדוש, כל סודות התורה, כל הפנימיות, כל הסודות הנפלאים של לגלות לנו ולהאיר לנו איך אנחנו מתמודדים במלחמות שלנו, עם היצרה שלנו. אז זה עץ החרוב של רבי שמעון בר יוחאי, שהתחיל לעסוק בזה. אז הוא אומר, מי עכשיו אני מתחיל לגלות לך? ואני מתחיל לגלות לך בהתחלה את העצות הכלליות, את היסודות הכלליים של תיקון העולם. אומר לו, הדבר הראשון, אומר, זה מה המלך מלמד אותו לימוד מאוד גדול. הדבר הראשון זה, כשאתה יורד מן המלוכה, היצר הנלחם איתך. מה שורש המלחמה, היסוד של המלחמה הזה? תדע לך, העצבות. העצבות זה השורש של כל כוחות היצר הרע. לכן, אומר המלך לבן שלו, זה לא, זה ייקח לך, זה לא בפעם אחת. ראה לא להיות בעצבות, אז כשהוא אמר לו את זה, זה בבריאת העולם, אז הוא אומר לו, 6,000 שנה, אתה תבוא לפה עוד פעם, לכל אדם ואדם, כל מה שעובר עליו, כל זה. למה? למה אנחנו צריכים לרדת לכל הירידות האלה? אז אומר רבנו, כל סיבת הירידות היא
לברר איך זוכים לרדת ולא להיות בעצבות. כשאדם יוכל לעבור ירידות ולהיות, ולהישאר בשמחה בשעת הירידות, יותר הוא לא ירד. זהו, הוא הגיע לתיקון שלו. זה מה שהמלך אומר. למה אתה לא ראוי למלוכה? למה אתה צריך לרדת מן המלוכה? כי אינך יכול להחזיק את עצמך בשמחה בשעה שאתה יורד מן המלוכה. פירוש הדבר שכל הנקודה, רבנו בדרכו אומר דבר עמוק מאוד. כל מה שאנחנו יורדים זה כדי לברר את העצבות. ברגע שאדם זוכה, לכל אדם יש נקבע, מה שאמרנו לפני בריאת העולם, לכל אדם נקבע בורות. בורות לרדת, הבור ריק, אין בו מים. אדם כל יוסף ירד לבור הראשון, כל אחד צריך לרדת לבורות. כל אחד צריך לרדת לאיזשהו כבשן של אש, לעבור את המעברים האלה, וזה מתוכנן, זה נקבע מראש, וכל העבודה שלנו, יש הרבה פרטים בזה, הרבה עצות, הרבה דרכים, הרבה שבילים, אבל השורש של הכל זה לזכות שכל אחד בירידות הפרטיות והמיוחדות שלו, יזכה לרדת ולא להיות בעצבות. ברגע שאדם ישלים את כל הירידות שלו, ויוכל כבר לא להיות בעצבות, אין שום סיבה שהוא ירד יותר. כי אתה יורד רק לברר את הנקודה הזאת. איך לא להיות בעצבות כשאתה יורד? כשאדם זוכה לזה, זה נקרא שלמות תיקון הנפש של האדם. השלמות של התיקון של האדם, נפש, רוח, נשמה, חיה היחידה זה, שאדם זוכה לרדת ולא להיות בעצבות, וזה התיקון השלם של האדם. זה מה שאומר, זה מה שאומר המלך לבן שלו. מפה מתחיל למעשה כל הסיפור. כל הסיפור מתחיל מהנקודה הזאת. אומר, אני עכשיו אספר לך סיפור עם המון פרטים, הרבה סודות, ואין סוף, אין סוף רובדים יש לדבר הזה, אבל הכל זה הולך על הנקודה הזאת. איך זוכים לרדת ולהיות בשמחה? אז כל זה, זה סוד מאוד גדול. זה סוד מאוד גדול שמה שרבנו אומר, שרבנו אומר שהאדם היהודי חייב לרדת. אנחנו יורדים לברר את השמחה. עכשיו, אם נתבונן בעוד עוד רובד, קצת נשאל את השאלה. מדוע באמת, רבנו אומר, השמחה זה שורש של כל התיקון. העצבות זה שורש הקלקול. לכן אנחנו צריכים לתקן על ידי שמחה. נתבונן קצת ביותר לעומק הדבר, באמת, מה הסיבה שהשמחה, רבנו מעמיד את העניין של השמחה והעצבות על היסוד של כל התיקונים. מדוע רבנו? אחרי הכל שמחה, אנחנו מבינים, זה דבר חשוב, וודאי שזה עניין נפלא מאוד, אבל להעמיד את כל התיקון, את כל התיקון של האדם, להעמיד את זה על עניין של שמחה ועצבות, מה הסיבה? זה לא כל כך מובן, מדוע רבנו עושה מזה עניין כל כך גדול, עד כדי כך שמסע רבנו אומר, כל התיקון של העולם זה השמחה והעצבות. מה הסיבה? ומסביר רבי נתן, יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. מה העבודה שלנו בעולם הזה, אמרנו את זה בהתחלה, העבודה שלנו, כל נשמה יהודית, המקור שלה, השורש שלה, זה באין סוף, הוא בהיחלוק, הוא לא אומר כבוד, עוז וחדבה במקומו, שהמקום של הנשמה היהודית, בשעה שהיא מחוברת עם הקדוש ברוך הוא, זה שמחה, זה עונג, זה רוחניות עצומה ומופלאה. ירדנו לעולם הזה, ירדנו להסתרה. יש נשמה אינסופית, חלק היא לא כממעל, שהקדוש ברוך הוא הוריד, הלביש את הנשמה בתוך לבושים, בתוך גוף, בתוך עוד כמה לבושים שנוכל להסתדר פה בעולם הזה. הוריד את זה, הוריד אותנו להסתרה, להסתרה גדולה. אמרנו בהתחלה שכל העניין של הירידה העצומה והגדולה הזאת היא שאנחנו נזכה מתוך המציאות הזאת להתחבר בחזרה עם הקדוש ברוך הוא. כמובן, לפי מה שאפשר פה בעולם הזה, אם זה על ידי לימוד תורה, תפילה, מצוות, שיחות חברים, שיחות, התחזקות באמונה, להמשיך את האור של הקדוש ברוך הוא אלינו. זה הסוד של הקו. קו אור נמשך מהקדוש ברוך הוא לתוך הבריאה, לתוך הנשמות. זה התכלית של הכל. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות דבר נפלא מאוד. הוא אומר, מהי שמחה אמיתית? מה זה נקרא שמחה אמיתית? שמחה אמיתית זה בשעה שאדם היהודי מרגיש את החיבור עם הקדוש ברוך הוא. כל השמחה, זאת אומרת שהאדם מרגיש בלב, אם אנחנו נלך ונתבונן בעומק עומק הדבר, השמחה זה חיבור, שאדם מרגיש פה בעולם הזה, חיבור עם הקדוש ברוך הוא. עצבות, מהי עצבות? אומר רבי נתן, עצבות זה פירוד. כשאדם מרגיש את הפירוד בינו לבין הקדוש ברוך הוא, שיש מסכים, שהוא מרגיש את המסכים בינו לבין הקדוש ברוך הוא,
זה השורש של העצבות. לכן שרבנו אומר, כל התיקון זה, זה כל התיקון זה, להפוך מרה שחורה ועצבות לשמחה, פירוש הדבר הזה, שהאדם צריך להפוך את לפקוע את המסכים שיש בינו לבין הקדוש ברוך הוא, כדי להרגיש את הקשר ואת החיבור בינו לבין הקדוש ברוך הוא. לכן רבנו מעמיד את כל התיקון של העולם, הכללי והפרטי, בנקודה הזאת להפוך עצבות לשמחה. כי עצבות זה פירוד, שמחה זה חיבור. כל הנקודה שלנו זה למצוא ולזכות להתחבר עם האור של השם, עם החיות של הקדוש ברוך הוא, להגיד שאנחנו קרובים אליו מתוך ההסתרה הזאת. לכן השמחה והעצבות זה השורשים והתיקון של כל הבריאה. אבל הקדוש ברוך הוא אמרנו קודם, הקדוש ברוך הוא נותן לנו תפקיד. הוא מוריד אותנו לעולם הזה. מוריד אותנו לעולם הזה, לניסיונות של העולם הזה. נרמז, כל העניין הזה נרמז, נקשר את זה קצת לפרשת השבוע שקראנו, פרשת תולדות. הפרשה זה, כמו שאנחנו יודעים, הסיפור של יעקב ועשיו. הפרשה מספרת, ומספרת לנו, את, מכאן את כל מעשי האבות. חז"ל אומרים לנו כלל גדול מאוד. בלימוד סיפורי האבות, אנחנו צריכים לדעת כלל גדול מאוד. מעשי אבות סימן לבנים. מה המשמעות של הדבר, מעשי אבות סימן לבנים? כל מה שעבר, כל מה שעבר על כל אחד מהאבות שלנו, כל הסיפורים שהתורה מספרת, זה עובר על כל יהודי ויהודי. על כל אחד ואחד מאיתנו עוברים כל מעשי אבות. זה מה שחז"ל אומרים, מעשי אבות סימן לבנים. מה הכוונה סימן לבנים? תדעו לכם, גם אתם תצטרכו לעבור את זה. המעשיות של התורה מתקיימות בכל יהודי ויהודי. יעקב אבינו היה צריך ללכת לחרן, גם אתה צריך ללכת לחרן. יעקב אבינו היה צריך להוציא את הבת מלך מהמתוך הלא טוב, גם אתה תצטרך להוציא את הבת מלך מכל הלא טוב. רק אנחנו, העבודה שלנו, ההשתדלות שלנו זה ללמוד איך סיפורי האבות מתגלים ומתקיימים בנו. והפרשה הזאת, הפרשה, פרשת תולדות, הפרשה מספרת לנו סיפור, את הסיפור הידוע והגדול מאוד, איך יעקב אבינו קיבל את הברכות. הקבלה של הברכות של יעקב אבינו זה לא דבר פשוט. אנחנו כל יום שאדם אוכל פרוסת לחם והוא מורח אותה באיזשהו ממרח, צריך להגיד, אחרי שהוא מברך, מוציא לחם מן הארץ, שיאכל קצת, ויגיד תודה לרבקה אמנו. אנחנו צריכים כל יום להגיד תודה לרבקה אמנו. מדוע? וכיוון שאומרים חז"ל, יצחק טעה. הטעות שלו הייתה במקום מאוד גבוה, לא פשוט, אבל יצחק רצה לתת את הברכות הגשמיות לעשיו. הוא אמר, הברכות הרוחניות אצל יעקב, אשתם יושב ואוהלים. את הברכות הגשמיות אני אתן לעשיו. מדוע רצה לתת את זה לעשיו? כי יעקב, יצחק רצה לעשות חיבור ולכלול את עשיו ויעקב ביחד. הוא אמר, כמו יששכר וזבולון, התיקון של עשיו זה הפרנסה בעולם, השפע הגשמי בעולם. אני אתן לו את כל השפע הגשמי. כזה צדיק כמו יצחק, הוא נותן את כל השפע. אני נותן לו את כל השפע הגשמי. הוא יפרנס את יעקב, ויעקב ועשיו ביחד יביאו את העולם לתיקון. זו הייתה הסברה של יצחק. אומרים חז"ל, לאישה ניתנה בינה יתרה. רבקה, ולכן אנחנו צריכים להגיד לה תודה לרבקה. כל יום חייבים להגיד לה תודה לרבקה. רבקה ראתה שמצד הבינה יתרה, שאפילו יצחק לא ראה במקום הזה, שאם עשיו יקבל את הברכות הגשמיות של העולם הזה, עשיו הולך והלכה, עשיו שונא ליעקב. אומרים, ראיתי פה אחד המפרשים שכותב דבר נורא, עד ביאת משיח צדקנו, אם עשיו היה מקבל את הברכות, עד ביאת משיח צדקנו, יהודי שהיה לו פרוסת לחם לאכול, שאפו אותה לפני שלושה ימים, אם זה היה לפני שלושה ימים, היה נקרא מעשירי עם ישראל. היינו הולכים לסבול עניות כזאתי, וכזה קטנות וצמצום, כי עשיו לא היה נותן לנו, היה נותן לנו פירורים, פרוסות לחם היה נותן לנו. לכן ממרח הוא לא היה נותן לנו. מי שמורח אבוקדו על הפרוסת לחם, או שאוכל את זה קצת עם איזשהו סלט, אז צריך כל יום לזכור ולהגיד לרבקה תודה רבה, כי הכל זה בזכותה. רבקה ראתה את הטעות של יצחק, היא ראתה שיצחק טועה בכל זה, ואז היא עשתה את כל מה שהיא עשתה, קרא ליעקב, אמרה ליעקב, לך תביא לי גדיים מהזה, היא ראתה לו את הכתובה. שכתוב בכתובה, שיצחק כתב לה בכתובה, כל יום אני נותן לך שתי גדי עיזים. כי יעקב כבר פחד ללכת, הוא אמר, איך אני אקח, זה אם אני אקח בלי רשות, אבא, עז מהעדר,
אז זה גזל, אז היא הייתה לו את הכתובה, רבקה הייתה לו, הנה, כתוב בכתובה, יצחק, אבא שלך, בעלי היקר, התחייב לי כל יום לתת לי שתי גדי עיזים. זה פלא גדול, שרבקה צריכה כל יום שתי גדי עיזים, בשמה היא צריכה שתי גדי עיזים כל יום. אבל בכל אופן, זה ככה היה כתוב בכתובה. אז היא אמרה לו, לך, ואז היא אמרה לו את כל תוכנית שלמה. בבינה יתרה, אנחנו עד שאנחנו מתכננים משהו, לוקח לנו זמן. בינה יתרה זה ברגע אחד הכל כבר הכל מתוכנן, היא כבר רואה את כל הדרך. יעקב אבינו אומר לה, אמא, הוא יראה, הוא יקלל אותי. היא אמרה לו, בני עליי כללתך, אם תהיה כללה תעבור אליי הכללה. אז יעקב אבינו הלך וקיבל את הברכות. אנחנו יודעים באיזה אופן הוא קיבל את הברכות. בדרך יעקב אבינו לבש את הבגדים של עשיו, כפפות של עשיו, אפילו צווארון הוא שם של עשיו, והיצחק התחיל למשש אותו. ואמר לו, אני לא מבין, הכל כל יעקב, הידיים ידי עשיו, מה? וככה יעקב זכה וקיבל את כל הברכות, הרוחניות, הגשמיות, הברכות הכי גדולות בעולם ובבריאה, יצחק נתן ליעקב אבינו. זה הסיפור הידוע. פה שואלים המפרשים שאלה, שיש פה שאלה, לא מצד יעקב, לא מצד יצחק, לא מצד רבקה, מצד הקדוש ברוך הוא. יעקב אבינו, הבחיר שבאבות, איש טעם יושב אוהלים, כזה צדיק גדול, מוליד את כל עם ישראל, מסר את הנפש לעם ישראל על כל הדורות. הוא צריך לקבל את הברכות בדרך כזאת, מה, אפשר לתת לו את הברכות קצת בדרך יותר מכובדת, קצת בדרך קצת יותר נעימה, שמה צריך את כל המהלך הזה, כל כך לא נעים, צריך להתחפש ולרדת לכאלה מהמקומות. אבל כמו שאמרנו קודם, מעשה אבות סימן לבנים. אם יעקב היה צריך ככה לקבל את הברכות, צריך לדעת שיש פה סיבות עמוקות מאוד בסדר תיקון העולם, שיעקב אבינו צריך לקבל את הברכות באופן כזה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שפה לומדים דבר עמוק ונורא מאוד. יעקב קיבל את הברכות הגדולות ביותר. באיזה אופן הוא קיבל את הברכות? כשהוא לבוש בבגדים של עשיו. אומר רבי נתן, שיש פה סדר של תיקון שלם, שנשמות ישראל צריכות לרדת, נשמות ישראל צריכות לרדת לתוך הלבושים של עשיו. יש כזה סדר, יורדים לתוך הלבושים של עשיו. מה זה נקרא לרדת לבושים של עשיו? לבושים זה נקרא כל אורח חיים של האדם, תרבות שלמה, מנהגים, לשון, איך אדם מדבר, איך אדם מתנהג, איך אדם חושב, כל זה נקרא לבושים, זה נקרא סוד הלבושים. למשל, שיש היום מושג שנקרא תרבות מערבית. יש מחשבה, מטרות, תכלית, דרכים איך לחיות, איך לפעול, איך לחשוב. כל זה נקרא לבושים. זה נקרא לבושים של אומה. התרבות המערבית זה אחד מההתגלויות, אחד מהאופנים שנקרא לבושי עשיו. כי כל התרבות המערבית זה עשיו, זה לבושי עשיו. אומר רבי נתן שהתורה מגלה לנו תיקון נורא מאוד. נשמות ישראל צריכים לרדת ללבושי עשיו, להתלבש בלבושים של עשיו. מה הכוונה להתלבש בלבושים של עשיו? לא רק בבגדים בפשטות, זה גם ככה גם בבגדים בפשטות. אבל זה יותר עמוק מזה. זה לחיות כעשיו לגמרי, כדרך עשיו לגמרי. זה לנשום כמו שעשיו אומר לנשום, זה לחשוב כמו שעשיו אומר לחשוב. זה לחיות ולהתנהג לגמרי בתרבות עשיו. דור שלם צריך לרדת לתרבות של עשיו. כזאת ירידה שהדור הזה אפילו לא יודע שיש משהו אחר. בהתחלה בכלל הוא לא יודע. אומר רבי נתן, יעקב קיבל את הברכות הכי גדולות בבריאה בעולם, ששמענו כאלה ברכות שקבעו את כל ההיסטוריה, כשהוא היה לבוש בבגדי עשיו. אומר רבי נתן, שהתיקונים הכי גדולים והברכות הכי גדולות נמשכות על האדם כשהוא מתלבש בבגדים של עשיו. דווקא כשאדם יורד ללבושי עשיו, מתלבש בלבושים האלה, חושב כמו עשיו, מתנהג כמו עשיו, זה התרבות השלמה. זה כמו שכל מה שאנחנו מכירים, תאוות ממון, תאוות העולם הזה, המידות של עשיו, הנכויות וכן הלאה, צריך נשמות ישראל חייבות לרדת לתוך המקום הזה, להתלבש בלבושים האלה, ומשם, משם לקבל את הברכות הכי גדולות. באיזה אופן? מה, איך מקבלים? דווקא בדרך הזאת? מה הסיבה שדווקא בדרך הזאת? כשיעקב נכנס ליצחק, יצחק אמר לו, הידיים ידי עשיו, אבל זה לא, זה קול אחר. הקול הוא קול יעקב. מה הכוונה, הקול קול יעקב? קול, המשמעות של קול, יש קול ויש דיבור. הקול זה הנשמה, זה הפנימיות של הדיבור, הפנימיות של האדם, היא יוצאת בתוך הדיבור.
החלק הרוחני, הפנימי של האדם, זה נקרא הקול של האדם. לכן יש קול ויש דיבור. יצחק אומר, הקול, קול יעקב. אני שומע פה, אני רואה פה לבושים, אני רואה פה איזושהי חיצוניות זרה לגמרי, עשיו. אני רואה פה תרבות של עשיו, אני רואה פה עכשיו בחור יהודי, אולי ישראלי, הוא לגמרי מתנהג, בחיצוניות שלו הוא לגמרי עשיו. הכוונה הוא אמריקאי בכל דבר, אפילו הוא מדבר בסגנון אמריקאי, חושב בסגנון אמריקאי, כל המציאות שלו. אבל הצדיק אומר, אבל אני מסתכל, הנשמה, הכל, הנשמה פה זה נשמה של יעקב, זה נשמה אחרת לגמרי. וכשזה מתגלה, הבחינה הזאת, הבחינה של הכל כל יעקב, מתגלה את הנשמה של האדם היהודי, דווקא בתוך לבושי עשיו, מזה יורדים השפע הכי גדול. התיקון הכי גדול יורד דווקא במקום הזה. וצריך להבין, צריך באמת להבין, זה שאנחנו רואים שהדור שלנו, זה הכל כל יעקב, הידיים ידי עשיו, אנחנו רואים את זה. זה לא צריך, זה רק לצאת לרחוב, אנחנו יודעים את זה. לא רק לצאת לרחוב. באמת אנחנו לא צריכים לצאת לרחוב, אנחנו צריכים להתבונן בעצמנו. ואנחנו, כל אחד מאיתנו עבר הכל כל יעקב הידיים ידי עשיו. אבל צריך להבין בעומק הדבר. הקדוש ברוך הוא, הייתה תוכנית מחשב למעלה, לפני 200 שנה הוריד לעולם מחשבה כזאת של ציונות. מה זה ציונות? ציונות זה דתיים, זה יהודים מאמינים. רק בבית, בחוץ, יהודי בביתך, כאחד האדם בצדך החוצה, ככה זה התחיל, המשכילים הראשונים, זה הכל זה השכלה, זה שכל עליון, זה, מה זה השכלה? זה היי ראשונה, היי שנייה, זה היי אילאה, היי תתאה, ובתוכו שכל. יש פה איזה שכל בכלל, תוכנית העליונה, שהקדוש ברוך הוא מה עשה? סובב במשך 200 שנה, הוריד 80% מהדור לתוך לבושי עשיו. כבר בטבעיות, אדם נולד לתוך לבושי עשיו, הוא לא, אין מציאות אחרת. זה ברוך השם, איך שהיום נולד התינוק, בגיל שנה הוא כבר יודע לדבר, אז הם מחברים אותו לזה, איך זה נקרא? כל הערוצי תקשורת בטלוויזיה, הוא לא מבין כלום, אבל כבר שידע, זה כמו שלוקחים תינוק ללמוד תורה, שהוא לא יודע ללמוד תורה, ושיהיה במקום שלומדים תורה, הכל משפיע עליו, אז זה לעומת זה עשה אלוקים. אז יש כאלה ששמים ערוצי טלוויזיה בחדר של התינוקות, שבעזרת השם התחברו כבר, יאיר להם. גיל 3, מחברים אותו לאינטרנט, כי הוא כבר קיבל את הבחינה של הנשמה היתרה בגיל 3. זה הכל, אתה צריך לדעת שזה השגות מאוד גבוהות, זה לא פשוט, אף אחד לא חושב שזה פשט. זה על פי פשוטו, מי מחבר תינוק לכל הערוצים בגיל שנה? הם למדו את זה, זה לעומת זה, כשיש גמרא, שאמא של רב נחמן בגמרא לקחה אותו לשמוע כל תורה, בגלל זה הוא יצא תלמיד חכם כזה גדול. אז עושים כנגד זה, שישמע ערוצי תקשורת, אולי הוא יהיה חשוב, עורך דין חשוב, או זה מנהל חשוב באחד המקומות, אז זה הכל, זה ההשכלה. השכלה זה סוד, להוריד דור שלם ללבושי עשיו. בלבושי עשיו, אומר רבי נתן, מה התיקון של הלבושי עשיו? הכל כל יעקב. וזה פלא גדול. שאדם, ואנחנו מרגישים את זה, הרבה פעמים המציאות שלנו, כל אחד לפי הבחינה שלו, הוא בעשיו, הוא בבחינת עשיו, הכוונה תרבות, תרבות מערבית, חושב בתרבות מערבית, נושם תרבות מערבית, כולו חי בתרבות המערבית, אבל הקדוש ברוך הוא, בשלב מסוים, לפי סודות גדולים מאוד, מעורר באדם, מתחיל להעיר בו את הכל כל יעקב. פתאום האדם מרגיש נשמה, משהו אחר. מתחיל לצעוק לשם, מתחיל להתגעגע, לחשוף, לרצות מציאות אחרת. על זה אומר רבי נתן, זה התיקון הכי גדול בעולם. לכן לפני הגאולה, זה סוד העקבת הדמשיכה, העקביים. שהעקביים זה העקב עשיו. אז העקביים האלה זה שיהודי יורד לתוך לבושי עשיו, חי כולו בתרבות עשיו, ומתחיל להשמיע קולות של יעקב. הנשמה שלו מתחילה לבטא געגועים, רצונות, כיסופים, כיסופים למשהו אחר לגמרי. וזה תיקון העולם. עכשיו, עד כמה שאנחנו יכולים, קצת לנסות להבין, באמת, מדוע זה, מה הסיבה שזה מציאות, אנחנו רואים את זה. זה לא גילוי, זה הפשט, זה פשט המציאות. רק יוצאים לרחוב, או שמסתכלים בעצמנו, אנחנו רואים איך זה מתקיים בנו, שנשמות ישראל יורדים לתוך לבושי עשיו. אבל מה עומק הדבר?
מסביר רבי צדוק, וגם בספר פרי הארץ הוא מביא את היסוד הזה, שמסתתרת פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. זה תיקון כל כך עמוק הדבר הזה, שכל הגאולה תלויה בדבר הזה, בנקודה הזאת. יש מצב שהאדם עובד את הקדוש ברוך הוא, כוונה לו מתורה, שומר מצוות, ויש לו עזרה חיצונית. מה הכוונה עזרה חיצונית? הוא נמצא בחברה שכולם שומרי תורה מצוות, נניח. הוא נמצא בתוך עיר שלמה ששומרת תורה מצוות. זה דבר חשוב, זה דבר גדול. אבל אם אנחנו נתבונן בדבר הזה, לאדם כזה יש עזרה מבחוץ. החיצוניות עוזרת לו בעצם לעבודה הרוחנית הפנימית שלו. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, נכון שתמיד אנחנו צריכים לשאוף לזה, להשתדל בזה, וזה הדרך שלנו. מצד הבחירה, זה הדרך שלנו. אבל אומר רבי צדוק, עם כל זה, יש פה חוסר שלמות בעבודה של האדם. מדוע? כי סיבות חיצוניות בעצם עוזרות לו להיות בתוך הקדושה. אומר, השלמות היא, אומר רבי צדוק, השלמות של העבודה של האדם היהודי, שלא יהיה לו שום עזרה חיצונית, לא חברה ולא סביבה, ואף אחד לא יתמוך בו בזה, לא רק זה, יותר מזה, החיצוניות, כל המציאות החיצוניות שלו, לא רק של החברה מסביבו, שלו עצמו, אני אלביש אותו בלבושים ובתרבות שלמה של עשיו, הוא בעצמו יהיה עשיו, כביכול, מצד המציאות החיצונית שלו, הוא בעצמו יתרגל לחשוב ולחיות ונרשום את הדרך של עשיו. ואז כשאדם מתעורר מהמקום הזה, שאין סיבה חיצונית, עוזרת לו להתקרב לקדוש ברוך הוא, ללמוד תורה, לרצות להיות אדם ירא שמיים, אין, הפוך, כל החיצוניות היא נגד זה. ואז שמשם האדם מתעורר, כשאדם מתעורר משם להתקרב לקדוש ברוך הוא, אומר רבי צדוק, החיפוש וההתקרבות זה עניין אחר לגמרי. זה נובע ממקום כל כך עמוק בנפש האדם, שזה לא עכשיו, זה לא אכפת לי בכלל מה מישהו חושב, כי אין מישהו שחושב בכלל עכשיו מה אני עושה. הפוך, אם אני כבר אשאל מישהו, הוא יגיד לי, מה אתה משוגע? באיזה דרכים אתה הולך? יש לי, אני מכיר פסיכולוג טוב, אתה מתחיל לדבר איתי עניינים של אמונה. יש כאלה שמטפלים בבעיה הזאת, יש כאלה פסיכולוגים שמטפלים בבעיות של אנשים שמתחילים פתאום להגיד שהם מחפשים את האמונה. כל המציאות היא נגד זה. כשאדם מתעורר מהמקום הזה לחפש את הקדוש ברוך הוא, אז אומר רבי צדוק, זה נובע מעמקי הנשמה שלו. זה נקרא האמת לאמיתה. כל אדם ששומר תורה מצוות משתדל ללכת בדרך התורה ובדרך האמת. אבל הוא מצד זה שהחיצוניות עוזרת לו, אז הוא רק באמת. האמת לאמיתה שהחיצוניות מתנגדת לדרך. שהבגדים, כל הסביבה, כל המציאות שלו זה בגדי עשיו. ידיים ידי עשיו, הידיים זה עשייה, זה המציאות הזאת. ומשם האדם מתעורר לחפש את הקדוש ברוך הוא, אז זה התורה אומרת, זה הקול קול יעקב, זה הקולות של הנשמה של האדם היהודי. אז זה אומר רבי צדוק, שכל עניין הגאולה, כל העניין של מתן, שיעקב אבינו קיבל את הברכות הכי גדולות במציאות הזאת, ללמד אותנו ולרמוז לנו שיהיה דור, הדור של, שנקרא עקבת הדמשיכה, בסוד העקביים של עשיו, שיצטרך לרדת לכל הלבושים, לכל התרבות, לכל המציאות של עשיו, וכשהוא ישמיע את הקולות של יעקב, מה זה הקולות של יעקב? זה הגעגועים, הרצונות, הכיסופים, שאנחנו מרגישים את החסרון של הקדוש ברוך הוא. לא את החסרונות של העולם הזה, את החסרונות של הקדוש ברוך הוא. אומר רבי צדוק, סוד הגאולה זה במקום הזה. זה נקרא, זה סוד של משיח בן דוד. משיח בן דוד זה שלא יהיה שום עזרה וסיוע חיצוני, והנשמות יתעוררו בכיסופים ורצונות נוראים לקדוש ברוך הוא. אנחנו לפני הגאולה צריכים לרדת למקומות האלה. זה כל מה שקורה לכל הדור שלנו, לכל המציאות. עכשיו ברוך השם כבר הגיע הזמן שמשמיים יורדים הניצוצות של לעורר את הנשמות. להשמיע קולות, להשמיע את הקול קול יעקב. והיהודים ברוך השם, כל יום זה יורד יותר ויותר. כל יהודי שמתקרב ומתגעגע לשם, אז הוא מוריד עוד התעוררות דלילה, מוריד עוד השפעות מזה. אבל עם כל זה, זה מקומות מסוכנים. בכל אופן, נכון שיש פה דברים נוראים וכל הגאולה תלויה בזה, אז הוא מסביר רבי נתן, אבל כשיהודי יורד ללבושי עשיו, זה לא פשוט.
לרדת לבושי עשיו זה לא פשוט. אנחנו יודעים מה זה, מה זה המשמעות. זה כל התאוות והכל בפתיחות, בשפע, היצרה, הוציא לשווקים, ליריד שלו, את כל ההצעות שלו בזול, רק תבוא, רק תיקח. זה מחירת צפונה, הוא נותן לנו את הכל כמעט בחינם, אז זה קשה לעמוד בזה. אז אומר רבי נתן, שעל זה כתוב במגילת אסתר, ומרדכי מתעלה חצר בית הנשים לדעת מה שלום אסתר ומה יעשה בה. אסתר זה סוד הנשמות שיורדות ללבושי עשיו. לאן אסתר נלקחה? לחדר משכבו של הערל. זה הכוונה, לעומק התאוות. אז אומר רבי נתן, שכל הכוח של אסתר להישאר מחוברת עם הקדושה, לא ללכת, לא לטבוע במים, במקום הזה, בלבושי עשיו לא לטבוע, ומרדכי מתהלך חצר בית הנשים. הצדיק האמת מתהלך סביב. היה חצר עגולה, הוא היה עושה שם מעקפות, היה ממשיך אורות מקיפים, לדעת מה שלום אסתר ומה יעשה בה. זה אורמה, להמשיך לאורמה, לנשמות שנפלו לאסתר פנים, ועל ידי זה הצדיק מחבר אותנו. הצדיק מחבר אותנו, גם כשאנחנו לא יודעים, עוד לפני שאדם מתעורר בתשובה, הצדיק כבר שומר עליו. אז זה בעלמה, אדם לא יודע. פעם דיברנו על זה, הזכרנו את הנקודה הזאת, שבכלל ברגע שאדם בא לעולם, הצדיק כבר משוחח עליו, שומר עליו שלא ילך לאיבוד. ואז בכוח ההתחברות שלנו עם הצדיקים האמיתיים, בפרט עם רבנו שגילה לנו, שהוא הצדיק שאחראי למציאות של הדור הזה, על ידי זה אנחנו זוכים לצאת מחדר משכבו של הערל. כל היציאה של הנשמות, מה שאנחנו זוכים להשמיע את הכל, כל יעקב, זה בזכות הצדיקים שירדו למקומות האלה ובררו את זה, ועכשיו בכוחם, בפרט בכוח ההתחברות, שאדם, רבנו, ידוע את ההנהגה בברסלב, להגיד, הרי אני מקשר את עצמי לכל הצדיקים. רבנו אמר, כל מי שמזכיר אותי, באותו זמן שהוא מזכיר אותי, אז זה כתינוק שנולד עמי. מה הקשר? מה רבנו התכוון בזה? תינוק זה חיות. זה חיות חדשה. כל עניין של התינוק, בהמשך רבנו מסביר את זה, כל עניין של התינוק זה כל רגע חיות חדשה. אנחנו, כבר יש לנו מסכים, לתינוק אין מסכים. תינוק כל רגע מתחדש, כל העניין של התינוק. רבנו אמר, כשאדם, כפי ההתחברות של האדם עם הצדיק, האדם כל הזמן מתחדש. האדם מקבל חיות חדשה. אז זה התורה כבר רומזת לנו בפרשה. כתוב שבשעה שיעקב ועשיו נולדו, אז ביצא הראשון, והנה הוא אדמוני, ביצא השני, וידו אוחזת בעקב עשיו. מה זה וידו אוחזת בעקב עשיו? הזוהר אומר, כתוב בזוהר הקדוש, אל תקרא ידו אלא יודו. היוד של הצדיק, שהיוד זה יוד של שם הוויה, זה החוכמה, זה האור, זה התורה של הצדיק, כבר נקבע, כבר בהולדה של יעקב ועשיו, נקבע שהיוד של הצדיק הולכת להאיר בעקביים של עשיו, בסוד העקביים. עשיו, אז עשיו זה הלבושים, זה הירידה לתוך כל התרבות של עשיו, הקדוש ברוך הוא כבר הכין לנו את כל התיקון. הקדוש ברוך הוא כבר הכין לנו את כל התיקון, שכל התיקון יהיה בבחינה הזאת של הירידה. הירידה שלנו, הצדיק יורד, מהמשיך לנו את היוד שלו, זה העצות, זה הדעת, זה התורה שלו, זה כל הסיפורי מעשיות, זה ידו אוחזת בקבסר, שהחוכמה של הצדיק הולכת ונראה לנו בתוך הגלות הזאת. יהיה רצון שנזכה לנו.